זכן, קראתי בעיתון על איזה ערבושית שהמרצה באוניברסיטה אמר לה להוריד את החיג'אב או שתצא החוצה. זה ממש לא בסדר הדבר הזה, זכותה ללבוש חיג'אב. אה, כן? מה זה פה, הפקר? תכף תגידי לי שגם לך מותר. בטח שמותר, אני אישה עצמאית ואתה איש קטן וחשוך. פרינציפ, אני הולכת ללבוש חיג'אב. את לא מסוגלת, אין לך את האומץ לעשות את זה. בבקשה, אמרתי לך שאלבש מה שאני רוצה? וואו, זכן, איפה היופי הזה היה מוחבא כל השנים? זה מאוד מחמיא לפרצוף שלך. תלכי מפה, תלכי מפה, תלכי, תלכי אני אמרתי. פוי, תלך מפה, תלך. תקשיב, מרצה באוניברסיטת בר אילן הורה לתלמידתו הערבייה להסיר את החיג'אב. היא סירבה לענות לבקשה, ואז המרצה הורה לה לעזוב את הכיתה. האוניברסיטה, כתוצאה ממעשיו, תעמיד אותו בפני ועדת משמעת, ועל פי דובר האוניברסיטה, המעשה החריג סותר לחלוטין את ערכי האוניברסיטה. איתמר בן גביר, אתה כמובן מברך את ראשי האוניברסיטה הדתית. הדתית, על כך שהם לא פגעו באדם דתי, אומנם בעל אמונה אחרת. אני לא מתכוון להגן על המרצה, אבל אני חייב לשאול שאלה. אני זוכר שהיה איזשהו מרצה באוניברסיטה, במכללה בדרום, שנתן הוראה לחייל צה"ל לעזוב, במכללת ספיר, לעזוב את הכיתה, כי היו לו מדים. אף אחד לא פיטר אותו. אף אחד לא פיטר אותו, זה לא נכון. לא פיטרו אותו ולא נגעו בו. אבל אוקיי, נניח אתה צודק. תפסיקו לעשות הבעיה היא לא החיג'אב. כפות בן יוצא בבל, מה קורה פה? אני רוצה, תן לי רק לסיים. הבעיה זה לא החיג'אב, אלא מה שיש בתוכו, ומה שהנאמנות של אותם אנשים. אני לא יודע מה היה שם. רגע, תנו לי לסיים. אני לא יודע מה קרה שם. כתוב שהיה שם איזשהו ויכוח וכן הלאה וכן הלאה. לא יודע מה היא אמרה. השאלה באמת מה נאמר. אני לא בעד להוריד חיג'אבים לאנשים. אוקיי, איתמר, עמדתך מובנת. אתה מצד אחד, אתה נגד פגיעה בערכים דתיים. מצד שני, אתה בעד להוריד חיג'אבים. מצד שני, היה ערבייה. כן. לא, רק לא איפה ערבים. שתישאר עם החיג'אב. אבל זה היה רוצה שהיא פשוט לא תבוא לאוניברסיטה. קודם כל, התנהג מאוד לא יפה המרצה, וטוב עשתה האוניברסיטה שתקנה את זה. אבל אני נזכרת, אם מדברים על כפייה דתית, את המקרה של האוניברסיטה העברית, שסטודנטיות דתיות רצו בטקס הסיום לשים פרגוג'י קטנצ'יק. כן, בפורים, שיוכלו לרקוד בצד ולא זה, ושם... פרופסור אנוך הגדול, ריאנו אותו. נשיא האוניברסיטה, לדעתי, אני חושבת שאולי גם... הדיקן החוב למשפטים. לדעתי גם אולי דינה זילבר נכנסה לאובי הקורה. לא, היא לא נכנסה, אבל הוא עשר עליהם, כלומר שזה פגיעה. אז אני חושבת שבאמת... כן. בוא נשמע את אני, עמדתך בנושא. א', אני מברך את אוניברסיטת בר אילן, הפעולה המהירה, ועל זה שהם סגרו את הפינה הזאת, לא לעניין. חופש לדת וחופש מדת, זה שני דברים שצריכים להיות. דבר שני, אני חושב שמרצים צריכים להבין, איתמר ככה ניסה ללכת בין הטיפות, מה היא אמרה, מה היא לא אמרה. מרצים צריכים להבין, אנשים יכולים להגיד מה שהם רוצים בכיתה, להגיד. אפשר להתווכח, אפשר להידיין, אתה לא יכול להכריח אנשים, כמו שאתה לא מכריח אנשים להוריד כיפה, כמו שאתה לא מכריח אנשים לצאת כשהם עם מדי צהל בתוך הכיתה שלך, נקודה. אני חושב שהאוניברסיטה נהגה נכון. אני אגיד לך מה הנקודה, אני רוצה להרחיב טיפה את איתמר. מה שנדמה פה, שכאשר מפלים יהודים, וקורה שמפלים יהודים, אין תגובות כאלה מהירות ויש צעקה כמו שכאשר מפלים ערבים. לא צריכים להפלות אף אחד, אבל לא יכול להיות המצב שנוצר במדינת ישראל, שהיא עדיין מדינת היהודים, אנחנו מציינים מהשנה, הציונות באלפור, שבה יש תחושה שכשעושים כמו הדוגמה שאירית נתה, כן, ויש עוד דוגמאות, כן. יש עוד דוגמאות שזה קורה, כל לא כמה כזאת צעקה, כאילו יש פחד מאפליה של מיעוטים מסוימים, שזה בסדר, אבל אין פחד כאשר עושים את זה ליהודים. חופש דת, לא אהבתי שבצרפת הסירו ברוקיני בחופים, זה היה מכוער. אבל בצרפת זה שנים ככה. לא משנה. אבל גם מותר לילדות דתיות לרקוד בנפרד בלי שיתאמו עליהם. זה אף אחד לא אומר.